אז מה קורה, מה העניינים, בטח ראיתם את כל הסרטונים האחרונים שהעליתי לערוץ שלי עם גרירות וקניות מניו יורק. היום אנחנו הולכים להתאפר יחד, אני תכף מכאן הולכת להמשיך את היום שלי, אני הולכת להעביר הרצאה באירוע של מאפרים, ואחרי זה אני הולכת להפר לקוחה לאירוע, אז אני צריכה באמת שהאיפור יראה טוב, ירזיק מעמד. חשבתי שהיום הזדמנות נפלאה להתאפר יחד ביחד איתכם, ואני אגיד לכם על הדרך, חלק מהמוצרים כבר ניסיתי, אז אני אתן לכם חוות דעת, ואנחנו נבדוק לראות איך האיפור, איך כל המוצרים בעצם עובדים יחד, ומה אנחנו חושבים עליהם. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, זה השארתי בסקית רק בשביל לזכור להגיד לכם, זה ממש טוב, זה מעולה, המייקאפ גוף של פנטי, אימאלה, מושלם. את כל הטיפוח שלי כבר עשיתי מזמן וזה נספג טוב באור, ועכשיו אני הולכת לנסות את הפריימרים האלה של אלף. אני מתחילה עם הפורלס פייס פריימר, את זה אני אשים כמובן איפה שיש לי קצת יותר עניין של נגבוביות, אז זה באזורים האלו, נגיד אצלי, קצת פה. זה מאוד סיליקוני בתחושה, קצת עבה, אבל יש בו גם תחושה של לחות. בינתיים אני באמת מרגישה את עניין ההחלקה של האור. זה הדבר הכי מעצבן שיש. יש כרגע מנוף מחוץ לבית שלי, ג'אנגו לא הפסיק לנבוח. מביאים לנו מלא חומרי בניין עכשיו, כי אנחנו עושים שיפוץ קטן בגינה, בחצר. אישה לעבוד בבית הזה. איפה היינו? בקיצור, הפריימר בינתיים כזה התקבע, והאמת שהוא מרגיש טוב. כשהנפתי אותו בהתחלה, פחדתי מהשמנוניות, אבל זה קצת נרגע ונראה לי יהיה סבבה. נעבור לפריימר הבא, שזה ה-Illuminating Face Primer. למה באתי להגיד פאודר? ואני מפחדת שהוא יהיה צהבהב מדי, אז בואו נראה האם זה מתאים לי. אומייגאד, לא ציפיתי לכזה. מה זה? זה ממש צהוב. איזה קטע, הייתי בטוחה שזה כאילו זהב. אז לא, אוקיי, what does that do? זה כמו גוש נאצ, כאילו מה זה don't like it? No, it's fine, אבל זה לא מה שחשבתי שזה יהיה. אני חשבתי שזה הולך להיות כאילו פריימר מאוד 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 נוזלי, עם מעט שימר כזה, משהו שנותן גלו. תקשיבו, זה אותו מרקם כמו זה. זאת אומרת, הוא סיליקוני, בחיים לא ראיתי פריימר כזה. זה סיליקוני בתחושה, אבל יש בו נצנצים בצבע זהב. זה הקטע שלו. האם זה ייתן לי גלו? לא יודעת, לא יודעת מה אני חושבת על זה. But my face feels totally primed. כן, רואים קצת גלו. אוקיי. אוקיי, למייקאפ, אז ככה, אני יכולה להגיד לכם שכבר יצא לי פעמיים להשתמש בקנדיד גלו, מייקאפ מהמם ביום יום, נראה פשוט כל כך קורן וטבעי, ובאופן מפתיע עמיד, גם עם זה שהוא כאילו גלו, והחום מוות שיש לנו כאן בארץ, הייתי מאוד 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 מופתעת. אני כן חושבת לנסות את הקולר סטי הזה, מתלבטת בינו ובין האלף. אולי ננסה את האלף. הייתה לי צופה אחת שרשמה לי שזה המייקאפ האהוב עליה. אוקיי, אני מקשיבה לכם. אני הולכת לנסות את האלף. יכול להיות שזה בהיר לי מדי. Medium coverage? Is that, like, that's what it's supposed to be, right? Medium coverage? הייתי אומרת אולי light coverage. הנה, זה לא ממש מכסה. הנחתי את המייקאפ. קודם כל, הגוון אולי טיפה. הונת בעיר הוא כאילו נורא נורא מתאים לצוואר שלי, אבל כן, אני מרגישה קצת חיוורת, אז אולי הייתי הולכת קצת למעלה עם הצבע, אבל לא נורא, אנחנו נסתדר עם זה. אם אני מסתכלת ממש מקרוב, הוא לא יושב יפה על אזורים יבשים בפנים. על הסנטר שלי, הוא ממש לא נתפס טוב. אבל נגיד על אזורים אחרים, כמו נגיד המצח, הוא יושב יפה. והאמת שקצת רואים כזה את הגלו גם ממתחת של הפריימר, אז אני מרוצה מהפריימר, אבל משהו עם המייקאפ הזה לא יושב לי מושלם. להגיד שאני לא אוהבת אותו? לא. אני חושבת שפשוט
אולי הוא היה יושב יותר יפה אם הייתי שמה יותר לחויות מתחת לפנים שלי. אני חושבת שמשהו עם השילוב עם הפריימר לא מושלם כאן. עכשיו המוצר הבא שאני הולכת להשתמש בו זה הקונטור סטיק של מייקאפ בי מריו. השתמשתי בו פעם אחת ואהבתי אותו בפעם הראשונה שהשתמשתי. הרושם הראשוני היה טוב. אנחנו ננסה אותו פעם שנייה. הרבה פעמים ש... כאילו פעם ראשונה אנחנו חושבים משהו ופעם שנייה כבר משהו אחר ופעם שלישית כבר... What did you just do? זה קשה מאוד עם משהו כל כך גדול להיות ממש מדויקים, אבל הנה עשיתי את זה. נגיד חומר פיגמנטי, אבל אני אגיד לכם את האמת, הגוון קטמטם, יותר מדי קטמטם בשביל להיות קונטור מושלם, אבל בסדר, זה כאילו אני אשתמש, אני אקח את זה גבוה ואני אשתמש את זה יותר כאילו כברונזר. הוא מטשטש נורא יפה, הוא פיגמנטי, כאילו הפורמולה נהדרת, פשוט משהו בגוון עצמו לא מושלם לגוון אור שלי. ואמרתי לכם, לקחתי את הלא הכי הכי בהיר, כי הכי בהיר היה אפילו יותר כתום, זה היה כאילו הכי הפרפר שמצאתי שהיה נראה שיתאים לי, אבל אתם יכולים לראות שיש לו גם פיגמנט קטמטם. להגיד לכם שזה מפריע לי נורא? לא. זה פשוט לא הגוון קונטור המושלם. אבל דווקא אני מוצאת שקונטור ביום יום, אני מעדיפה שהוא כן קצת חמים, כאילו שנותן כזה חמימות לפנים. האמת שאני נורא אוהבת את זה, זה יפה. כאילו, אשלי, מה את מבלבלת את המוח? זה נראה טוב. אבל... כן, קיצור, לא יודעת, זה כזה ממש על הקסקס בין להיות יותר מדי כתום לבין לא להיות יותר מדי כתום. אוקיי, זה נראה מעולה, האמת שזה נראה ממש טוב. לא קניתי קונסילר שהייתי בניו יורק, אז אני פשוט הולכת להשתמש בקצת שייפ טייפ. נשים פה, נתקן פה את הפיקשוש שלי. השתמשתי בסומק קרם הזה של Rare Beauty, המותג של סלינה גומז, זה בגוון בליס. בפעם הראשונה שהשתמשתי בזה, פשוט לקחתי את זה ככה מהאפליקטור, עשיתי כמה פסים על הלחיים וטשטשתי, ונשארתי עם כתם של פסים על הפנים. אז למדתי את הלקח, ואני לא עושה את זה יותר, אני לוקחת קצת על מברשת, ואז אני תופחת את זה. בעדינות ולאט לאט בונה. אבל כן, אני חייבת להגיד לכם שהגוון הזה מושלם ברמות, אבל מבחינת פורמולה זה לא הדבר הכי עמיד. כאילו אמרו לי שזה כל כך עמיד, אבל זה לא. וקשה קצת לעבוד עם זה, כי באמת הוא מתייבש נורא נורא מהר. וזה מצחיק, כי כאילו הייתי מניחה שאם הוא מתייבש נורא מהר, אז הוא באמת יהיה מאוד עמיד, אבל הוא לא כזה עמיד. אבל בסדר, אתם יכולים לראות שהוא כן יפה. נגיד שהייתי ממליצה לכם לרוץ לקנות אותו, כנראה שלא. מה שלא ניסיתי עדיין זה האינסטה בלאש של רבלון. יש פה גם שני גוונים. אני חושבת שאני הולכת לקחת טיפה מהגוון הזה שהוא רוז גולד קיס. והוא כאילו עם שימר כזה קצת. אז אולי ניקח טיפונת מזה. ונשים מעל ונראה מה זה עושה. אוקיי, זה לא ממש מוסיף צבע, אבל זה כן מוסיף כאילו את הגלו. אוקיי, אז אני רוצה עוד צבע, אז אני לוקחת את הצבע השני הזה, שזה Candy Kiss, יותר ורוד, בוא נוסיף עוד קצת מזה, כן, סבבה, זה מוסיף צבע, לא יודעת, צמקי קרם זה משהו קשה. אני אוהבת אותם, ואני מאוד אוהבת כאילו את הטבעיות ואת הגלו, אבל הם בדרך כלל לא כאלה עמידים, לא יודעת, זה מטריף אותי. אז אני תמיד מקבעת אותם פשוט עם סומק רגיל, ואז עובר את זה לעוד יותר עמיד, כי יש את השכבה מעל השכבה. מוצר מהמם אבל, זה Enchant Liquid Luminizer, גם של Rare Beauty. אני כל כך שמחה שלקחתי את זה, כי אני מתה על הגוון, וגם אחרי ששיחקתי עם זה קצת, אני מתה על הפורמולה. אני אוהבת לשים את זה ועם האצבע, ככה להחדיר את זה לאור. A little goes a long way. אפשר באמת להגזים, כמו שראיתם בסרטון הקודם. אז אני שמה ממש מעט, אבל זה נראה כזה juicy ואני מאוד אוהבת. גם זה אבל כאילו לא הדבר הכי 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 עמיד. אם אתם רוצים אבל שזה יעמיד, פשוט, מאוד פשוט, לשים מעל זה הילייטר רגיל, אבקתי, ואז הוא יהיה עמיד מאוד. אבל תראו איזה יפה זה נראה, זה פשוט
Oh, I love it. אני חולה על זה שהאור שלי נראה ככה, like juicy and fresh. לעיניים, אוי, שכחתי את הליקוויד אייליינר של Makeup by Mario למעלה, כי אני כבר משתמשת בו מלא, כי הוא מושלם, אז תכף נעלה להביא אותו. הדבר היחיד לעיניים שקניתי זה של זרה, ואת זה כבר ראיתם, אבל אני אשתמש בזה בלי קשר היום. והנה העצבים של המוצרים של זרה, שאני צריכה לפתוח אחד אחד כדי להבין מה יש בפנים. אני הולך פשוט לעשות לוק ככה זריז לעיניים. I'll be right back. או שאתם רוצים לראות מה אני עושה? טוב, נעשה את זה זריז. נשים קצת מזה. זה כזה ויש. אני עושה לוק מאוד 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 עדין. אני יכולה להגיד לכם שאני ממש נהנית מהפלטה הזו. כאילו זה מצחיק, כי בהתחלה, כמו שאמרתי לכם בסרטון הקודם, אמרתי לעצמי כאילו מה קשר שילוב הצבעים פה. אבל אני ממש נהנית מזה. זה כזה סוגר לי הרבה פינות. משתמשת בזה לא מעט בשבועות האחרונים. גם בחול לא קניתי מוצר גבות חדש, אז אני פשוט אשתמש באנסטסיה שלי. אוקיי, אייליינר נוזלי Master Matte Liquid Liner Super Black של Makeup by Mario. עם עלי זה אייליינר, באמת, כל כך כל כך כל כך טוב. אני משתמשת בזה, וואו, נראה לי השתמשתי בזה כבר איזה 6-7 פעמים, אז זה לא משהו חדש לי. הוא מאוד מאוד שחור, אפליקטור מאוד נוח, והכי חשוב, הוא באמת לא זז, לא מחתים, פשוט מושלם. ואתם כבר מכירים אותי, אני לא יכולה לדבר בזמן שאני עושה אייליינר, אני פשוט לא יכולה. אז אני אחזור. כשאני אהיה אחרי האייליינר. מצטערת. אוקיי, אני הולכת לנסות את המאסקרה. L'Oreal Air Volume Mega Mascara Waterproof Blackest Black. צופה שלי רשמה לי בתגובות שהיא מתה על המאסקרה הזו, אמנם יש לה את הגרסה הלא עמידה למים, הלא waterproof, אבל אם היא אוהבת, מקווה שגם אני אוהב. אני מתה על האריזה, זה כזה וואו, שיק, והסופט מט פה, אוו, I love it. קודם כל ריח, תמיד אני בודקת ריח של מאסקרה, it's like something I do. יש איזה ריח, אבל זה לא, זה לא כאילו ממש מסריח. בואו נראה. What does this do? עכשיו, קחו בחשבון שאני תמיד שופטת מאסקרה אחרי כמה שימושים. כאילו, תמיד אני מעדיפה את הפורמולה של המאסקרה אחרי שזה טיפה התייבש וכבר היה בשימוש טיפה. אז אני אף פעם לא באמת, באמת, באמת נותנת חוות דעת מלאה על מאסקרה עד שלא השתמשתי כמה פעמים. וואו. That is mega volume. בגלל שזאת מאסקרה מהבא, אבל אני מרגישה שבאיזשהו שלב, הנה, כאילו עכשיו, אני חייבת להפסיק לשחק איתה, כי היא מתחילה לעשות גושים. אז אני סיימתי ועוברת לצד השני, אבל וואה, אימאלה, תראו את ההבדל. בגלל שזה waterproof, אז אני עוד יותר נזהרת לא ללכלך את העפף שלי, כי ברגע שזה waterproof זה ממש קשה אחר כך להוריד או לתקן. זה נראה שהדבקתי ריסים, לא צוחקת, אמיתי. Yes, good mascara! גם ניסיתי זה, ניסיתי זה, ניסיתי זה, ניסיתי... לא ניסיתי את זה. את ה-L'Oreal Shimmerista, שהיה נראה לי טיפונת מיותר אחרי שקניתי את זה. כרגע זה גם נראה לי טיפונת מיותר. אבל זה פה, אז אנחנו ננסה את זה, ואנחנו נקווה שזה לא יערוס את כל מה שקורה יפה באור שלנו, כי כמו שאמרתי, אני מפה ממשיכה, רגע, אני מפה ממשיכה להעביר הרצאה למאפרות, אז אם אני אגיע עם איפור ממש גרוע, זה לא יהיה טוב, כי אנשים בקהל מבינים באיפור. כאילו, מה אני אמורה לעשות עם זה? Illuminate Highlight Strobe Powder. פשוט, נראה לי כמו שזה נשמע. אנחנו פה, אנחנו בסדר, אנחנו חיים. או, איזה פחד! הכל טוב? הכל עובד? אוקיי. נגמרה הסוללה תוך כדי שצילמתי, שעל פניו לא בעיה, נכון? אין מה להתרגש. אין בעיה. קמתי, החלפתי סוללה, שמתי, ואז התפרק הדבר הזה שמחזיק את הסוללה בתוך המצלמה, ואז המצלמה לא נדלקה, אז חשבתי שזה בגלל זה, ואז עכשיו שעה אני מתקנת את זה, תיקנתי את זה, עדיין המצלמה לא נדלקת, אני כולי בלחץ, אמרתי, טוב, אני אחליף את זה עם סוללה אחרת. לקחתי סוללה אחרת וזה עובד. הייתי נורא בלחץ, חשבתי שמשהו קרה לי למצלמה, אבל אנחנו פה, הכל טוב, אם לא הזעתי עד עכשיו בגלל שאין לי מזגן בחדר, אז עכשיו אני בוודאי מזיעה. אבל אנחנו פה והכל טוב. אז אנחנו היינו בזה שלקחתי מהשימר ושמתי את זה here in the cap, ואנחנו, וואו, אוקיי, צריך להיזהר, very very shimmery, very pretty,
אבל very shimmery. בוא נשים טיפה מזה על העיניים. וואי, זה מוצר ממש יפה, כאילו לקלות נגיד. יכול להיות שטיפונת הגזמתי. מה זה טיפונת? Oh man. הגזמתי. עכשיו אני אגיע לבמה ואני אביא הרצאה וכולו מסתכלו עליי ויגידו, אשלי, את כל הזמן מדברת למעפרות על זה שלא צריך להגזים עם השימר. Someone for the first time in my life told me I wore too much highlighter. Yeah, that's me. אני אשתמש בברונזרים האלה של... של... איך קוראים לזה? זרה. ממש מעט. אמרתי לכם שגוון אחד לא אהבתי, גוון אחד כן אהבתי, לא יודעת כבר מה השמות שלהם. נראה לי זה כאילו הלייט מדיום או משהו כזה שאהבתי. וגם הדרך היחידה שלי לדעת איזה ביניהם אני אהבתי, זה שאני ממש צריכה לפתוח את שניהם, ואז שהם אחד ליד השני, אני כאילו אומרת, אוקיי, it's this one. אז זה מעצבן. אז כאילו אני צריכה אחד... או לזרוק, או לתת למישהו, או לשים אותו במגירה כדי שאני לא אראה אותו יותר, שהוא לא יבלבל אותי עם זה שאני אוהבת. That's better. זה מעולה, זה יצא לי להשתמש כבר, זה ה-Hot Cherry של ריאנה. It's a Fenty Heat. מה שלא ידעתי שרכשתי את זה, והייתי שמחה אם מישהו היה אומר לי את זה בחנות, אבל לא משנה, זה שזה מהפורמולות האלה שמנפחות, אז הוא עושה קצוצים בשפתיים, שפשוט, זה לא שזה מפריע לי, אני פשוט יודעת שזה פחות בריא לשפתיים, ולכן אני לא תמיד אוהבת את זה, אבל לא משנה. אני חושבת שאני אשתמש היום באמת ב... צבע הזה, בצבע הזה של זרה, שלא יצא לי עדיין להשתמש בזה, ואז אולי נשים קצת מהגלוס מעל. Oh, I love the color. Oh, I love it. זה חזק, זה בולט, זה יפה, זה צריך מברשת. אוקיי, פשוט בגלל הקונטרסט של הפרשיות וגלויות של הפנים, פתאום זה נראה שאין לי סומק. אני צריכה עוד סומק. אנחנו נשתמש בסומק של מריו. למרות שהגוון לא... לא ממש מתאים. אבל אנחנו בקטע של לנסות את המוצרים בניו יורק היום, אז זה מה יש. אוקיי, calm down, אשלי. calm down with the סומק. בסדר, חם בחוץ. עד שאני אגיע זה יירגע. קצת מהגלוס מעל, אני חולה על הגוון בשפתיים, I love it. עושה כזה, הריח מדהים. Oh, it's so juicy. Love the juiciness. And, יש משהו בג'וסי מייקאפ, that's just like so juicy. That's my makeup for today, and if you don't like it, you can leave. יש לי על השיניים. טוב, הגלוס, אני חייבת להגיד לכם שהוא... הוא ממש ג'וסי, שהוא מאמם ששמים אותו לבד על השפתיים, אבל אם אני שם אותו מעל אודם אחר, אז האודם בעצם גורם לאיזשהו שכבה אטומה, והגלוס צף מעל, אז דברים כאלה קורים. אז כנראה שזאת לא הייתה החלטה הכי טובה. אני אצטרך עכשיו לוודא את זה טוב, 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 לפני שאני עולה לבמה. אז זה הלוק שיצרתי היום יחד איתכם, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, היה לי הכי כיף בעולם לצלם אותו, אנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא, love you guys, ביי יוש!